מלכת היופי של ישראל לשנת 2012 היא שני חזן, חיילת בת 20 מקריית אתא. שנת הכהונה שלה התחילה אתמול בחיפה ותיקח אותה רחוק עד תחרות מיס עולם שתארך אי שם בסין. יונתן ריגר פגש אותה ביום שאחרי. שני, תקשת לעשות את הרעיון בעמידה, למה? סליחה, אז כל הזמן רוצים שאני אשב בזמן הרעיון בגלל שאני גבוהה מדי, בא לי קצת לשבור את השגרה. איך הגובה? סבבה. כולן מקסימות, כולן נהדרות ויפהפיות. לא, לא ציפיתי, פשוט לא ציפיתי, וזה בא ככה בבום, והייתה לי התרגשות מטורפת. מלכת היופי של ישראל לשנת 2012 היא... 3 שניות לפני כבר התחלתי להרגיש את זה, כי מימי התחילה לתאר, הילדה האנרגטית. הילדה עם קול הזמיר והאנרגיות המדהימות. אני לא יודעת מה לעשות, לאן אני אסתכל, אוקיי, עכשיו ללכת, לחכות, זה... מספר 20! שני חזן! חיוך מכאן עד לכאן לא נסגר. חיוך במצב סטטי. אושר. כן, תמיד שמתם. שני חזן, חיילת בחיל הים, 19:30 מקריית אתא, ישנה 3 שעות בלילה, והגיע בלי הכתר לצילומים המסורתיים של שער לאישה. מלכת היופי הטריה מסתובבת בתל אביב יום אחרי רגע השיא בחייה, והחיוך עדיין לא מש מפניה. ובעלי כל כך התלהב ממך, משהו. היום את מלכה, הכל מותר. סיגל חזן, אמא של שני, כל כך התרגשה ברגע ההכרזה, שבדרך לחבק את ביתה על הבמה, קרתה לה תקלה. כן, נפלתי במדרגות. בדרך לבמה שהיא באה לברך אותי, נפלה. איך נפל? עמדתי וצעקתי, הבת שלי, זאת הבת שלי, אני ידעתי, זאת הבת שלי. טק, נפלתי, נשבר העקב, והמשכתי ללכת ככה, שאף אחד לא יראה. מבלי לראות את אמא שלי, אני יודעת שהמרוקאיות שבה יצאה החוצה. פריאנה, אני מתה עלייך, חיים שלי, הכל, הכל יצא. למרות גילה הצעיר והתואר הנחשף, שאני יודעת להתמודד היטב עם השאלות הקבועות הרות הגורל שמופנות באופן קבוע למלכת היופי. איך עושים שלום עולמי? לא יודע, תשאל פוליטיקאים, זה כבר מעבר ליכולות שלי. יש אנשים שאומרים שזה טקס שהוא קצת מבזה נשים. אני חושב שצריך להסתכל על משהו שיוצא מבפנים, מהפנימיות. זה נקרא טקס מלכת היופי. אבל האופי הוא היופי, צריך להבין פה את הקטע. למלכה הטריה יש חבר גבוה ממנה, 1.93 מטר, ושני לא נבהלת מהעובדה שרוב מלכות היופי נפרדו מחבריהן אחרי הזכייה. מה אומרים על הסטטיסטיקה של מלכות היופי? חלתי מהסטטיסטיקה, בוא נשבור אותה. לא יקרה. כולן אמרו את זה לפנייך. בסדר, אני הראשונה שתשנה את זה. שני מקווה שהתואר יקדם אותה צעד גדול קדימה לקראת הגשמת החלום האמיתי שלה. רוצה לשחק בהבימה? אין לי ספק. אני משחקת מגיל קטן, אז זה משהו שחי בתוכי המון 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 שנים ועומד כבר לפרוץ קדימה. חנה מרון? חנה מרון. את מעריצה אותה. חופשי. מדוע? בטוח. שני חזן ואימה קורנות משמחה פחות מ-24 שעות אחרי הפיכתה למלכה, אבל על דבר אחד הן לא מצליחות להסכים היום. מגיע שני מיס עולם. את יכולה לזכות? לא. אני מאמינה מאוד בעצמי, אבל לא צריך לעוף גבוה. אני אומרת שתזכות. אימא, נו, מה שיהיה. נו, מה לעשות? לילה טוב, לילה טוב.